כבוד היושב-ראש, אדוני השר, חברי הכנסת, שקט פה, שקט מדי. פעם דיברו על השקט שלפני הסערה, לנו יש את השקט שלפני החקירה. האדמה פוערת את פיה מתחת לרגליים שלנו, וכולנו כאן בבית הזה שותקים. ולשתיקה הזאת יש מחיר. כי בכל פעם שנפתחת חקירה, בכל פעם שהאדמה מתחילה לרעוד לכם מתחת לרגליים, אדוני ראש הממשלה, אתה מסכסך. אתה משסה ימנים בשמאלנים, שב צחי הנגבי ותקשיב. אתה משסה יהודים בערבים. אתה משסה דתיים וחילוניים, סטרייטים בלהט"בים, ספרדים באשכנזים, מרכז בפריפריה. כאחרון הטוקבקיסטים אתה מוציא תגובות שכל מטרתן לגרום לנו לשנוא אחד את השני, לנעוץ אחד בשני סכינים ושיניים. אתה לא רוצה עם, אתה רוצה דם. ולהלן מחירון נתניהו לשחיתות. הנוכל המורשע הגדול באירופה, אימרן, המאפיונר, מעביר לך כסף, זה שווה כניסה בשמאל. נפתחת בדיקה במרכאות בחשדה להלבנת הון, זה כבר שווה פילוג בין ערבים ליהודים. מגייס התרומות המשפחתי וראש הסגל נעצר על כבש המטוס בנתב"ג ונחקר 14 שעות. זה יעלה לציבור הישראלי בפילוג בין דתיים לחילוניים. גם זה לא עובד. נשלח את אומנית הבית, זמרת המלחמות מירי קאט דה בולשיט רגב, לפנג בין מזרחיים לבין אשכנזים. עומק ההסתה כעומק החקירה, עומק השיסוי כעומק הצ'ק ללא הכיסוי. מתי תנוח מר נתניהו? מתי? מהו תעריף המונה שאנו נשלם על חקירה שהולכת ומסתבכת? כמו בפינוקיו, אתה עומד ומשקר ומשנה גרסאות שוב ושוב ושוב, וחושב שיקרה לנו ההפך מפינוקיו, שאנחנו נהפוך מאנשים אמיתיים לבובות משוסות על חוטים. אתה מחכה שנשכח שאנחנו עם אחד, שהמקום הזה קטן לנו מדי מכדי שהוא יתחלק לשבטים, שבטים וגזעים, גזעים. אתה רוצה שנשכח שלא משנה אם ההורים שלנו הגיעו מרומניה או ממרוקו או מצרפת או מרוסיה או מעיראק או כאלה שנולדו כאן, אנחנו כולנו ישראלים. אתה רוצה שנשכח שזה לא משנה אם אנחנו גרים בתל אביב או כאן בירושלים, כולנו ישראלים. אתה רוצה שנשכח שבבתי הקברות הצבאיים על הקבר יש נוסח אחד אחיד. אתה רוצה שנשכח שלא משנה אם אנחנו אומרים אלוהים או הקדוש ברוך הוא או אללה או God Almighty או בורא עולם, לכולנו יש אלוהים חוץ מלך, ומי שאין לו אלוהים יכול לעשות הכל. עובדה, הנה, על פי מקורות זרים, ולכל מי שיש ספקות, אלה הכתבות, ויש רבות מהן, על פי מקורות זרים אתה עושה הכל, אין לך אלוהים. פרשת הון, דרכון
עולם תחתון, בטח יקראו לזה עוד מעט. כן, הון דרכון עולם תחתון. לפי אותם פרסומים זרים, הסיבות אשר בגינן מתנהלת נגדך חקירת משטרה הן מאוד חמורות. תוכל בבקשה, אדוני ראש הממשלה, לומר לנו, האם יש אמת בפרסום? האם לבן משפחתך הוצא דרכון תחת שם אחר? האם אותו שם מופיע במסמכי פנמה? האם אותו בן משפחה מחזיק בחשבון בפנמה? האם נכון שלאותו חשבון הוזרמו כספים זרים? האם יש אמת בפרשת הון דרכון עולם תחתון? אדוני, היה לנו כבר ראש ממשלה אחד שנכנס לכלא על מעטפות. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו עוד ראש ממשלה שייכנס לכלא בגלל ענייני כספים או הלבנת הון. זה לא נכון ולא ראוי ומאוד מסוכן לנו כחברה וכמדינה. וראש ממשלה שמקבל כסף מנוכל על פי הודעתו, צחי הנגבי, שעורכי הדין שלו פתחו לנוכל הזה מימרן, חברה בישראל, זה לא צחוק. הרי אותו מימרן הוא אשם שהלבין כספים והעביר אותם לישראל. האם יכול להיות שהחברה הזאת שימשה צינור להלבנת כספים כפי שהוכח בהרשעה בצרפת לגבי מקרים אחרים? אומרים לי, לא יכול להיות. ראש ממשלה לא יאמר עד כדי כך. אבל מצד שני, אני שואל את עצמי, ראש ממשלה שנסמך על שולחנו של טייקון קזינו לא נראה ממש כאחד שבורח מהימורים? אדוני ראש הממשלה, הרי בינינו 90% מהזמן שלך כרגע מוקדש לענייני חקירות. חקירות שלך, חקירות של משפחתך. אי אפשר לנהל ככה מדינה. בקושי נותר לך זמן לסכסך בינינו 24 שעות ביממה. ובואו נחשוב, כשלך אין זמן, אדוני ראש הממשלה, גם לשר הכלכלה אין זמן, וגם לשר החוץ אין זמן. שלא נדבר על שר התקשורת. כי שר התקשורת ושר הכלכלה ושר החוץ וראש הממשלה כולם בחקירות. וכולם מאוד מאוד עסוקים עכשיו. וכשלא נטעה, אין כאן בדיקה משטרתית. בדיקות, צחי הנגבי, יש בקופת חולים. כאן מדובר בחקירה. נכון, אנחנו מוקפים בדיקטטורות, אבל כאן אנחנו עדיין חיים בדמוקרטיה, אדוני ראש הממשלה, ואתה נבחר ציבור, ואתה חייב תשובות לציבור. לא התשובות ערבים נוהרים לקלפיות, או השמאלנים שכחו להיות מה זה יהודים, או פוסט שמאשים פלסטינים באונס שלא היה על רקע לאומני, או הכללות כנגד ערביי ישראל אחרי כל פיגוע ופיגוע, אם יש לזה קשר או אין לזה קשר. זאת לא תשובה. לכן, לפני שיהיה מאוחר מדי, אנחנו מגישים אי אמון בממשלה שהולכת והופכת לחברת קבלן לשיסוי והסתה. זה הזמן שלך ללכת, אדוני ראש הממשלה, ולעשות לביתך, ללכת ולהשקיע את זמנך ולהגן על עצמך ומשפחתך. ואנחנו, כמו שעושים בכפרות, נפנה לחיים טובים, ארוכים ולשלום. כי הכי גרוע, כולנו מבינים שכשהחקירות ילכו ויסתבכו ומלאי ההסתה ייגמר, אדוני ראש הממשלה, אתה עוד תגרור אותנו למלחמה. אולי אז נקרא לה מלחמת שלום המימרן.
חייבים להפסיק לשתוק, חייבים. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת